ערב טוב לכולם. בשבועיים האחרונים למדנו מה זה פת הבאה בכיסנין. זוכרים, דבר שהוא ממולא, דבר שהוא נילוש, דבר שהוא נקסס. דיברנו על בורקסים, פיצות, מה עוד דיברנו? רוגלחים, מלאווח, כל מיני סוגי הדברים. היום אנחנו נדבר על מה שהוא לא. מה זה אומר? שולחן ערוך ידבר איתנו על סוגי מאפים שלמרות שהם לא פת הבא בכיסנין, הם לא פת, ואף על פי כן הברכה שלהם תהיה מזונות. וואי, מדוע? למה מברכים על זה מזונות? אז אתם תראו, ידידי היקרים, סברה מאוד חזקה שנמצאת פה גם במשנה ברורה וגם בשולחן ערוך, דבר שאני חושב אנשים לא מכירים אותו בגלובוס. תלוי באובי. כמה המוצר שלפניך עבה. או אם תרצו בכיוון ההפוך. כמה המוצר שלך הוא דק. עכשיו תנסו ידידי היקרים לעשות מה? לעשות חושבים. איזה מוצרים אתם מכירים? בעצם הטענה שלי, זה לא טענה שלי, זה טענה של המשנה ברורה בהסבר השולחן ערוך, שלחם זה פונקציה של עובי. למה מברכים על פיתה המוציא? כי פיתה יש לה מה? עובי. למה אתה מברך על לחמניה המוציא? יש לה עובי. למה אתה מברך על... אופה, אני מסתבך אולי קצת בלאפות, קצת. יש לאפות התימניות, יש להם עובי. אבל יש לאפות ככה דקות, בדצר הרובי, ככה זה, ככה דק, ככה זה ממש, שם אולי אני מסתבך. אבל בדרך כלל זה הולך לפי מה? האופי. וואי, מעניין למה גנית שושנה לא לימדה אותנו את זה. זה באמת שאלה גדולה. אז הכל זה אופי. ואם אנחנו אומרים לפי אופי, אז זה מוביל אותנו לשאלות לגבי לחוך, לגבי... יש, הצלחתי. זה לגבי בלינצ'ס. זה מביא אותנו לגבי טורטיה, זה מביא אותנו לגבי סיגרים, ידידי היקרים, כן? אתה רואה כולם, כן? יש סיפור על הגרשה זוירבך, שהוא הלך לחבר'ה שלו, היו באירוע, בחתונה, אז הוא רואה אותם שם בבופה ככה מרביצים, וכנראה בדקו את הכשרות, אבל הוא רואה את המרביצים, הוא אומר, וואי, אני רואה אתכם אוכלים כל כך יפה, כנראה אתם כל כך בקיאים בהלכות ברכות. כנראה אתם כל כך יודעים מה עושים, מה לפני מה, מה מברכים על כל המוצרים הבלתי מזוהים, כן, שמביאים לך וכו'. כן, פעם אחת ראיתי מישהו, אתה רואה, בגלל שזה לא המשהו, הוא שם, אני מדבר איתכם, תלמיד חכם, הוא שם דג ובשר ביחד, רק פשוט הוא לא ידע שהדג זה דג. באותה תלחת, תלמיד חכם. לכן, במקומות טובים מה עושים? שמים שילוטים, פה דגים, פה זה, אם אתה רואה כזה דבר, תשמע, הקשרות פה טובה. שמתי. בקיצור, לענייננו, רבותיי, בלינצ'ס, טורטיה, בצק אלים, בצק פילו, מכירים את כל הבצקים האלה? מה מברכים האלה? ואני הולך לגלות לכם סוד כמוס וגם עצה, שיש לנו חלוקה לשלוש דרגות. תזכרו אותם טוב, טוב, טוב. החלוקה היא, בואו, החלוקה היא דק, דק מאוד, דק מאוד מאוד. עוד פעם אני חוזר על זה. יש דק, דק מאוד, ודק מאוד מאוד. מה זה הדבר הזה? בואו נראה. רבותיי, מאפה שהוא דק, ברכתו המוציא לכם מן הארץ. כתוב לכם את זה במקור אחד. לחמניות, אותן שבלילתן אהבה, בלילה אהבה, לשים את זה. לחם גמור הוא, ומברכים עליו המוציא וברכת המזון. מסביר המשנה ברורה במקור 2, למה זה לחם גמור? זה נעשים רק מקמח ומים כשאר פת. ואף שהם דקים, שמעתם איך מגדיר את זה המשנה ברורה? ואף שהם דקים, הנה למדנו. אם זה דק, כמו למשל, תנו לי דוגמה למשהו דק. לא, זה כבר ממש דק. אופה, לפה, מצוין, לפה פיתה. זה לא עבה ככה איכותי, אבל יש לו קצת באופי, זה נקרא דק ומברכים עליו המוציא. שולחן ערוך פוסק פה כשיטת ראש ותוספות, שלחמניות מברכים עליו
המוציא. למה? כי זה ברמה של דק, חבר'ה, תהיו איתי בראש. דק, דק מאוד, דק מאוד, מאוד. אז הבנו מה זה המוציא? בסדר, חבר'ה? פיתות, לחמניות, למה אתה מברך את זה המוציא? אתה עושה את זה לסובע. אתה עושה את זה לסובע, לכן אתה מברך אותם, מברך עליהם, אה? מברך עליהם המוציא. בסדר? זה הסברה הראשונה. הבנו את זה. שלב ב'. מה העניין של דק, דק מאוד ודק מאוד מאוד? האופי הוא קובע בדרך כלל מה המטרה שלך, למה אתה אוכל את זה. אתה אוכל את זה לקינוח, אתה אוכל את זה לנשנוש, אתה אוכל את זה כמו דבר שאם תקווה על אף סעודה זה יהיה המוציא, כמו שהסברנו פת הבא בקיסטים. מה המטרה שלך? הגנית שושנה לא לימדה אותנו, אבל טוב שיש לנו את החפץ חיים, המשנה ברורה בהסבר השולחן ערוך, כי מה שאני אומר לכם עכשיו זה סתירה בשלוש סעיפים בשולחן ערוך, והוא מיישב אותה. סבבה? אגוזים. בסדר, אז בואו אנחנו נמשיך, רבותיי. אמרנו שלב א' דק. מה השלב שני, רבותיי? יש לנו למשל קרפ, בלינצ'ס, טורטיה. רבותיי, זה רמה של איזה דרגה אנחנו מדברים עכשיו? אופה, דק מאוד. בואו תסתכלו שנייה במקור 4. כן, תראו שאני לא עובד עליכם. במקום 4 אומר המשנה ברורה, יש לנו את הדברים שהשולחן ערוך כותב עליהם, תקראו בשורה שנייה בשולחן ערוך, ואותן שבלילתן רכה ודקים מאוד שנקראים נבליש, מברך בורא מיני מזונות וברכה אחת מהן שלוש, אבל אם קבעתי סעודתו עליהם, מברך המוציא וברכת המזון. מה זה הדברים האלה שבלילתן רכה? מסביר המשנה ברורה במקור 4, ואם קבע, וכתבו הפוסקים שאותם שקוראים בפרק, לא יודע מה זה, שנעשים גם כן בלילתן רכה, אך מפני שמתפשטים באפייתם נעשים דקין וקלושין הרבה מאוד. מה זה דקין וקלושין הרבה מאוד? דק, דק מאוד או דק מאוד מאוד? דק מאוד מאוד. דק מאוד מאוד. מה קורה איתן? זה יותר ממה שאם קבע, אין לברך עליהם המוציא אפילו בדקבע. זה יהיה לעולם מה? גם אם קובע לזהותה, זה יהיה תמיד מה? מזונות. חבר'ה, מה זה הדרגה 2 דק מאוד? אנחנו לוקחים קמח ומים, עושים בלילה רכה, שופכים על מחבת בלי שמן או שופכים בתנור, זה מזונות כי אין לזה חשיבות של לחם. אבל צריך שזה יהיה דק מאוד. למשל, רבותיי, לחוך. לחוך זה, עוד שנייה ניתן קצת מערב רצה בי ככה, לחוך זה, ידידיי יקרים, זה לא דק, אבל זה גם מה? זה גם לא טק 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 טק. יפה מאוד, זה דרגה 2. לחוך זה דרכה 2. הלחוך הכי יווה, בדקתי את זה, זה לא עובר את הסנטימטר. הלחוך הכי יווה, הוא לא עובר ככה. קצת פקיעות תימנית, לא עובר. בסדר, לא עובר את הסנטימטר. אבל אם קבעת סעודה על החוך, מה הדין שלו? המוציא. המוציא, למה? אבל זה אולי לא פת הבא בכיס. למה זה המוציא, רבותיי? כי זה לא דק מאוד מאוד, כי זה דרגה של... אפשר לקבוע איזה סעודה, כי הוא לא בדרגה של דק מאוד מאוד. נו, אז תנו לי דוגמאות לדק מאוד מאוד. גם טורטיה אפשר לקבוע סעודה. מה זה? מופלטה אפשר לקבוע סעודה. אתה אומר לנו טורטיה. יפה מאוד. קודם כל אני מסכים עם מה שממונוב אומר לנו, שמופלטה, אם זה לא מופלטה של המקצוענים שלה, לפקסס אותה ככה כמו דף וזה, מופלטה סטנדרטית וכו', יש לו קצת אובי, אפשר, לחוך אפשר, אפילו בצק אלים יש לו טיפה אובי בדרך כלל. ביסקוויט, מה אתם אומרים על ביסקוויט? מה עם ביסקוויט, איזה דרגה? ביסקוויט זה דק מאוד מאוד, או דק מאוד? או דק. אופה, הנה מתחיל פה, וואי וואי וואי. אני צריך להביא את גמו. וואי וואי, מחלוקת אחרונים, איזה דרגה, ביסקוויט? לא חשבנו על זה, על האובי של ביסקוויט לעומת ה... נו מתוק, אז הוא לא דק. הוא לא המוצי, מסכים. גם אנחנו לא יכולים להתייחס לביסקוויט כהמוצי, מתוק, יפה. השאלה אם הוא דק מאוד? או דק מאוד מאוד, שלב 2 או שלב 3? זה היה שאלה הגדולה, אה? אז בוא אני אתן לך דוגמה, הנה אני אתן לך דוגמה, שלב 3. ראית את הביסקוויט של הוואפל? את הפס של הוואפל? זה דק מאוד מאוד. מה זה משנה? אופה!
חביבי, דק מאוד מאוד, זה מזונות ועל המחיה, וגם אם אתה תרצה לקבוע על זה סעודה, אתה לעולם לא תצליח. גם אם בן אדם גמר חבילת ופים ולא יודע אם אחר כך הוא יוכל לנשום, בכל זאת מה הדין? הוא לא מברך על זה המוציא לכם, המוציא, או? למה? כי האופי מספר לנו מה המטרה. ברגע שאין לו אופי, אין לו תורת לחם. אין לו תואר לחם. ברגע שאין לו תואר לחם, בקיצור, החידוש פה, שבשביל תואר לחם, דבר שיהיה מוגדרי, צריך איזה אובי מסוים. אם אין אובי מסוים, מכירים את האובלטים? כן. הדקיקים האלה, העיגולים, מכירים את זה או לא מכירים? אובלטים, לא מכירים? רק אני מכיר. בסדר, רבותיי, מה קורה עם האובלטים? בינתיים אומר לך, אני עכשיו רוצה להרביץ, רוצה... זה, כן, הדיסקיות האלה, כן, משהו, בדיוק, הטעם של הזכרות, בקיצור, אבל אני אומר, הדק מאוד, דווקא זה נחמד, אבל בקיצור, רבותיי, זה על המחיה אפילו קבעת, או מופלטה שאפשר לפקסס אותה, מופלטה מקצועית, אתם ראיתם פעם מופלטה מקצועית? לא, בדרך כלל כולם מכירים את המופלטה הזה, אבל מופלטה מקצועית, אני אומר לכם, חבר'ה, זה האובי. ככה. זה דק? דק מאוד או דק מאוד מאוד? דק מאוד מאוד. לכן מה? אין לזה גדר של לחם. מה זה? כי זה מה ששאל רועי. זה מה שהסברתי לו. האופי הוא מייצר לנו תורת לחם. תשמע, אני... זה נראה לכם פשוט השיעור הזה. הוא בכלל לא פשוט. למה? כשולחן ערוך אמר, בדק מאוד, שלב 2, הוא אמר... בלילה רכה. אני בדקתי את זה, כמעט כל הדברים היום, כמעט, אולי חוץ מבלינצ'ס וזה, עושים אותם בלילה אהבה. אומרים האחרונים, זה לא מעניין אותי, ככה ודאי ההבנה של המשנה ברורה, זה לא מעניין אותי הצורה התחנה, מעניין אותי התוצאה. התוצאה היא זו שקובעת את מה? ההלכה. לכן חבילת ופלים, גם אם תשב עליה ותרביץ וכו' וזה והכל, אתה עולם לא יכול לקבוע עליה. גם רבותיי, חבר'ה, הקרקרים היחסית דקים, תראו אפילו זה אפילו טיפה יותר דק אפילו מביסקוויט, ביסקוויט לעניות דעתי זה דרגה 2, אבל קרקרים, הקרקר שהוא כמו דף כזה, הוא דק מאוד, גם בצק פילו, מכירים בצק פילו? בצק שעושים את העוגות וזה, הבצק עצמו הוא דק, חבר'ה, בצק פילו, נו, אתם כולכם מכירים, יפה מאוד, סיגרים. אני לוקח סיגר, מרביץ וזה והכל, אתה לעולם לא תוכל לקבוע עליו סעודה, כי איך הבצק שם? דקיק! הוא דקיק! אין, קביעות סעודה. בורקס, יש לו. בורקס זה דין של פתה באה בקיסטין. אני מדבר עכשיו בדברים שהם לא פתה באה בקיסטין. אתה תבין את גודל הסדר. יש דברים שהם פתה באה בקיסטין, יש דברים שהם לא פתה באה בקיסטין, אבל דק. דק מאוד, דק מאוד, מאוד. בסדר חבר'ה? הבנו את הדבר הזה? אז אני הסתכלתי ברב רצבי לפני השיעור, לגבי הלכוך. מאוד עניין אותי. הרב רצבי אמר שיש שני סוגי לכוך בחנויות. איך הוא אמר? שני סוגי לכוך. ובדרך כלל הוא אומר, האובי, אולי תקנו אותי התימני וזה, זה בין 8 מילימטר, ל-10 מילימטר, דיינו, עד סנטימטר. אז אומר הרב רצבי, זה לא חלוקה שלי, זה של הרב רצבי. אם זה לחוך של 2-3 מילימטר, אז הוא אומר, נגדיר את זה כדק מאוד מאוד, ואתה לעולם לא תוכל לקבוע את זה סעודה. מה שהוא אומר זה חידוש, למה? כי אני מסתובב בחנויות. אני גם בודק קשויות, ואני גם בודק את הברכות. ואני מסתכל, ואני חיפשתי. האם יש את הלכוך של 2-3 מילימטר? חבר'ה, מי שמוצא, שיקנה. לא משנה מהקשרות, אני חייב לראות את זה בעיניי. בסדר, חבר'ה, שיקנה. ואני לא מצאתי, לא זכיתי לראות. כל הלכוכי, וגם יש עכשיו במעיין 2000, אני לא עושה פרסומת לאף אחד, לא מקבל איזה כסף. אבל אני אומר לכם, יש שמה, ומוכרים שם הלכוכים, ככה 3 לכוכים, הוצאתי את הסרגל ככה, התחלתי. הוא שם הסתכל עליי, כשם אני עושה, לא, הסתכלתי ככה, נבדוק. כי זה בתוך הסקית, זה בעיה, כן? הסתכל. הוא שם החזם, אני מחבל, לא מבין.
בקיצר, לא, אבל יקר, לא זול, אל תחשוב, זה לא זול, שלוש לחוכי עם 20 שקל. בקיצור, אז לא יכולתי לקנות. בקיצור, אז הוא בא, הוא בא, ככה אני בא, בודק. חבר'ה, אתם יודעים כמה יצא לי? פה לחוך בזה, 8 מילימטר. כן, מילימטר, 8 מילימטר. איך אתה מודד? זה נזה, אה? עם סרגל, אתה רואה את הפסים? הסרגל, כן, הסרגל, ההוא של השקל וחצי בבזר שטראוס, כאילו ההוא זה מה? אתה בודק ככה עם סרגל, יצא לי, זה 80 מילימטר. לא זכיתי לראות את הלחוך, שזה הסוג השני, כנראה אני לא מספיק תימני, לא זכיתי לראות את ה-2-3 מילימטר. לכן אני אומר, 2-3 מילימטר, אתה כבר מגיע ודאי למזונות, ולכן לחוך קלאסי זה מזונות ועל המחיה, ואם קבעת על זה, אכלת שיעור, אתה צריך לברך, המוצי ו... אבל הרבה שמכינים בבית זה לא דק. מה זה? שמכינים בבית זה לא דק? אני לא יודע, אני לא יודע מה הרמה, אני לא זכיתי לראות 2-3 מילימטר, את הרמה של... אתה מבין? אבל זה כל החוץ מילימטר, זה לא הגיוני. זה לא הגיוני, נכון? זה עיקרם. הנה, אתה רואה? הוא מחזק את דבריי. אבל זה מה שהרב רצה בי, אני אראה לכם, זה מה שהוא כתב. אולי זה, אתה מבין, זה מקצועניות בתוך התימניות. זה כאילו בתוך התימניות, אתה צריך להיות ככה. זהו, זה גם מה שאני חושב, אה? זה מה שאני חושב. אני לא יכול להגיד ששמונה מילימטר זה רמה של דק מאוד מאוד, זה כבר מגיע קרוב לאזור הפיטה, פיטה זה סנטימטר, סנטימטר וזה, זה פיטה, כן? יפה מאוד. רבותיי, מה אתם רואים על בייגלה? דק מאוד. קודם כל בייגלה הוא מזונות כי הוא נילוש וכו', אבל בייגלה ודאי, בגלל החורים והכל, אין לו צורת פת. לכן אי אפשר לקבוע, גם אין דרכם של בני אדם לקבוע. אז זה סיפור אחר, כי אי אפשר מה? לקבוע על בגלה. בקיצור חבר'ה, מי שלא הבין את כל הבלגן, אני אומר פה דברים מאוד פשוטים. מה שמעניין אותנו זה דבר שהוא מאוד מאוד דק, דק ככה רציני, אין קביעות סודה, כמו קרקרים, כמו דף מופלטה, כמו אובלטים, כמו בצק של סיגרים, זה מה שנקרא דק מאוד מאוד, אין לו קביעות. למה אין לו קביעות? כי אין לו תורת לחם. דברים שהם דרגה 2 כמו מה? תנו לי דוגמאות שנתנו. יפה, לחוך, מופלטה, זה, טורטיה. בסדר? טורטיה וכולי. הבטחנו התייחסות לטורטיה. טורטיה זה מזונות. יש לו אובי של מזונות. אבל דברים שכמו לחמניה, פיטה וכולי. בסדר? לפה, לפה בריאה, תימנית וכולי. זה, מה זה? טורטיה זה אולי תורת לחם, אבל בטורטיות אתה רואה שזה יחסי דק. יש לו טיפה אובי, אבל טיפה אובי. זה לא אובי של לפה. זה לא אובי של סנטימטר ומעלה. סנטימטר ומעלה. זה נקרא, עד סנטימטר זה דק מאוד. דק זה בדרך כלל למעלה מסנטימטר. אבל אל תמדוד לי את זה, לפעמים יש לפות שבשוליים זה. תמדוד באמצע הלפה. אתה רואה שלפה יש לה, כמה שזה נראה לנו דק, יש לה איזה סוג של אופי, לא אופי, סוג של אובי, כן? ללפה אין אופי, אופי, כן? סוג של אובי, ולכן רבותיי, מברכים על זה המוצי, ואני שומע את שאלותיכם, לפני שאנחנו ממשיכים בלשון שולחן ערוך. יש עוד רק סיכום בין הדק דק מאוד ודק מאוד מאוד, שדק זה בין כאילו אחד לכמה, קצת עם עצם. אחד ומעלה, כמו שאמרתי, הלחוך הכי יווה. הוא לא עובר את הסנטימטר, לכן זה דק מאוד לחוך, לכן זה מזונות, אם תקווה זה המוציא לחם מן הארץ, ויש לנו דברים שהם מה שנקרא דק מאוד מאוד, כמו שאומר פה המשנה ברורה, שזה ממש מתפשט לגמרי, ממש יוצא ככה דק מאוד מאוד, משהו כזה, 2-3-4, זה דק מאוד, דק מאוד זה עד סנטימטר, זה דק מאוד. דק זה פיטה, בדיוק, מובן. הלשון אני יודע, מה אני אעשה, זה הלשון של המשנה ברורה. בגלל זה אני נצמד, זה אני יודע, זה עובד אצל האנשים, זה עובד אצל האנשים הפוך, כן? בסדר? מה זה? טורטיה אחת, כן, אבל אם אתה אוכל בכמות, כמו שלמדנו שיעור שעבר, לחוך גם, אם תאכל בכמות של 230 גרם, 4 ביצים וכולי. מה זה? אם תקווה על זה, נכון, דק מאוד, אם תקווה. יש דק, דק מאוד, דק מאוד מאוד. דק זה לחמנייה ופיטה.
דק מאוד זה לחוך, מופלטה שהיא לא דף מופלטה. איזה עוד דוגמאות נתנו? ביסקוויט לפי דעתי, זה אובי כזה. ויש את הדק מאוד מאוד, שזה ממש צורה של דף אולי טיפה עבה. כמו למשל אובלטים, כמו למשל הבצק פילו של סיגרים, שמכניסים בו בשר וכו' בכל האירועים. זה דק מאוד מאוד, לעולם לא תוכל לקבוע על זה סעודה. אנדרסטוד? בדק מאוד יש שיעורים מסוימים שנוכל לקבוע על זה סעודה. נכון. אבל בדק מאוד ועוד אין סעודה שנקבוע. בדיוק. דק מאוד, דק זה לחם, דק מאוד הוא יכול להיקרא לחם. דק מאוד מאוד אין לו תואר לחם בכלל, הוא לא יצא מהמשחק. מה קוראים מאוד לדק? דק, לחמנייה, פיטה. לחמנייה זה ממש שווה. פיטה. יש לו אובי. אני אגיד לך למה לא קוראים לזה אבה, כי אבה ודה וזה, משתמשים בזה בהלכה ללישה, לבצק. אתה מבין? אז אני לא יכול לקחת האבה מפה לפה. נכון. לכן אני... זה לפי שולחן ערוך, זה מחלוקת, תסתכל בסימן כסר סעיף י' ג', השולחן ערוך אומר שמה שמתוגן לא, אבל זה לא ככה מה שמתוגן, וזה לא מוסכם על כל האחרונים. יש פוסקים שאומרים, כמה אם זה מתוגן, זה יכול להיקבע, אתה מבין? אבל אני אומר, כדי שיהיה לו אפשרות להיקבע, הוא צריך להיות לפחות במדרגה של דק מאוד. בסדר? זה היה ככה בקצרה. כן. אני מתלבט על זה, אני מתלבט על זה, אני כזה, אני... אם תגיד לי שזה דק מאוד מאוד, אני לא אגיד לך שאתה לא צודק. אני מתלבט על זה, אולי זה צריך לי לא... לא בדקתי, צריך להביא פה את הזה, את הפטיבר, ככה, לבדוק. אני חושב ש... לחמנייה ופיטה זה לא... לא יותר מ-2 מילימטר? לא, לא יודע, יכול לי. מי אומר שזה דק? מי? לחמנייה ופיטה. זה דק, הכוונה היא זה המוצי. זה יותר מחצת... זה המוצי לגמרי. יותר, מה שקוראים לו דק, הכוונה היא זה המוצי, זה העווה שלנו, בסדר? כן. יפה מאוד, זה בדיוק דוגמה טובה. אז תלוי איזה מצות, הרכות או הדקות. אתה אומר על זה שעשינו בישיבה, אבל לכן זה המוצי. גם לספרדים זה המוצי. כל השנה, בטח, זה לא מזונות. או, הנה, זו דוגמה נפלאה. טוב שהרמת לי להנחתה. שם זה, כן, כשאנחנו עם מצה. חבר'ה, זו דוגמה נפלאה. זוכרים את המצות? למי שהיה פה שנה שעברה ועשינו מצות וזה. פה זה מצות שהן אבות. אז זה לכולם, לכל הדעות, לכל השיטות המוצי. אתה מבין? וזה רמה של דק. לא דק מאוד ולא דק מאוד מאוד. סבבה? אני מקווה שתצליחו להירדם בלילה. טוב, בואו נמשיך רבותיי, ונמשיך בלשון השולחן ערוך. שימו לב, אומר להן השולחן ערוך במקור מספר אחת. בסדר? אתם רואים שלוש שורות מ... יש לכולם? בפנים, בפנים חבר'ה, יש להבות. ג'ייקוב, יש לך שמה? תסתכל. והיא אחי לאו. אתם רואים שלוש שורות לפני הסוף במקור אחד. והיא אחי לאו, ואם הוא אוכל אותה, בתוך הסעודה שלא מחמת הסעודה. מה הכוונה בתוך הסעודה שלא מחמת הסעודה? מה ההלכה אומר שולחן ערוך? תן ברכה לפני ולא לאחרי. אתה אוכל משהו מזונות, תן ברכה לפני ולא אחרי. אחרי מה פותר אותו? הברכת המזון. מה הכוונה? דברים שבתוך הסעודה שלא מחמת הסעודה. מסביר המשנה הברורה במקור 6, שלא מחמת הסעודה, פירוש שלא חלם להשביע רעבונו, רק לקינוח ומתיקה. אתה אוכל עכשיו תרוגלך. למה אתה הולך אוכל תרוגלך? אתם יודעים, פעם זה היה, כן, רוגלך, קרפלך, היום זה ביסלי, כיפלי, הכל, כן, לי, הכל לי, לי, לי. אז פעם זה היה דור של רוגע. אז אתה אוכל את הרוגע לך. רוגע לך. רוגע לי. רוגע לי, שאני ארחק. בסדר? חבר'ה, אבל אתה אוכל את הרוגע לך. למה אתה אוכל אותו עכשיו בתוך הסעודה? מה אתם אוכלים, חבר'ה, את הרוגע לך? זה חלק מהסביעה של הקפה ומאפה?
או שזה חלק ממה? אוהבים את הסוכר בסוף. כן, אוהבים את ה... למה אתה אוכל את זה? זה המתוק, נו. עונג שבת. נסיים במשהו מתוק. בקיצור. זה יותר העונג שבת. זה יותר העונג שבת. אז פה, מה אומר לנו? לא, לא, למה מחלוקת? אומר... אל תיבאי. אומר השולחן ערוך עם ההסבר של המשנה ברורה. אם אתה אוכל עוגות בשביל סובה, אתה לא מברך. אבל אם אתה אוכל עוגות בשביל מה? בשביל... ככה הייתי משהו טעים בצד, לקינוח, שכמו שאמרנו, זה מה שקורה אצל רוב בני האדם, אוכלים את זה, זה, מגישים איזה סופלה, מגישים ביסקוויטים, מגישים קריות, ביסלי, כל מיני כאלה דברים. מה אנחנו אומרים? מברכים או לא מברכים? חבר'ה, זה יכול להיות למשל נפקמין הגדולה, לא יודע איך זה עובד, על החוך. לחוך, מה, איך נותנים? יש כזה מצב של לחוך לקינוח? וואלה, בחיים שלי נפגשתי. לא נפגשת, וואי, וואי. אין כזה דבר, אה? זה שונה קצת. רבותיי, פרי, מברכים או לא מברכים? מברכים. למה פרי אתה מברך? כי זה לשם קינוח, מה? יפה מאוד, פרי זה לשם קינוח, לכן פרי אתה מברך. יש סלט אחד של אשכנזים, נקרא בולדוף. שהוא סלט, יפה, הוא סלט שאתה אוכל אותו לא לקינוח. זה חלק מהסלטים, כמו שיש לך סלט חצילים, יש לך סלט בולדוף עם תפוח עץ, אננס וזה, אז שמה אתה לא תברך. למרות שזה פרי. זה חידה לשולחן שבת. איך בן אדם אוכל פרי בסעודה ולא מברך? חבר'ה, אני רואה פה אנשים, לוקחים את הסלט שהישיבה נותן את האננס, ושומו שמיים, לא מברכים. הם אומרים לערב, זה חלק מהסעודה. חביבי, אין פוסק אחד שאומר לא לברך על פירות. למה? למה? כי אין שום דבר שפותר את זה. זה נאכל לקינוח. בסדר? זה נאכל, מה זה? וזה טוב גם לברכות של שבת. זה טוב לך בשביל מה? אלא אם כן, אתה אוכל את זה כמשהו בסעודה, לסובה. אבל בדרך כלל זה לא ככה, כן? מה אומרים על עוגיות, נגיד, ודברים כאלה שיש ספק אם המוציא פותר את זה עובר? או, הנה הרמת. הנה, בדיוק עכשיו אני מגיע. אני פשוט מתחיל איתך צעצע. אמרתי לך שולחן ערוך, אמרתי לך משנה ברורה. לכאורה הכל טוב ויפה, אבל זה רק לכאורה. פה באים האחרונים, וזה ביאור הלכה במקור שבע, זה כף החיים, זה הגרז, שזה שולחן ערוך הרב. הם באים ואומרים, כן, גרז, גאון רבי זלמן, גרז. בסדר? הם אומרים, מה שאמרנו, טעון ברכה לפניהם, עיין במשנה ברורה, שכתב בשם המגן אברהם. שמעתם חבר'ה? דעו עדיף. לא נפל לי אסימון, בסדר? והוא הדין לכל פעת הבאה בכיסדין. שמעתם מה אומר הוגן אברהם? כל פעת הבאה בכיסדין. חבר'ה, שזה 90% מהכינוכים שהם מביאים לכם לשולחן שבת, מביאים לכם איזה הוגה ספוג, נכון? זה נילוש. אופה, הוגה צפות, זה פעת הבאה בכיסדין. מביאים לכם רוג הלך. נו, הספוג הזה, נו, איך זה נקרא? עוגה פחושה, עוגה פחושה. אתה רואה, צריך להיכנס קצת ל... מכילה, מכילה. בסדר? עוגה פחושה, כל הדברים האלה. אומר לך המגן אברהם, רבותיי, תקשיב טוב, כל הפת הבאה בכיסנין זה אותו דין. והנה כל זה לעיקר הדין. אבל לדידן... אומר רבי הולכה, שמסתפקים מה זה פת הבאה בכיסנין, יש לנו ספק מה הגדרת פאבה בכיסנין, אף שהמחבר השולחן האורך פסק להקל, פת הבאה בכיסנין, אתה אוכל עכשיו פיצה, שהיא מה? עם חלב, מה אתה מברך? משולש אחד? תלוי מה זה אם הוא... משולש אחד, משולש, מלא חלב, מלא מתקתק. בסדר? אתה מברך מזונות, נכון? זה מוודאי או מספק? בוודאי. אחד בוודאי, לא? אומר המשנה ברורה, זה ספק מפת. אם אתה תדפוק בבית של הרמב״ם ותשאל אותו, רמב״ם, מה זה פת? אז הוא יגיד לך, פיצה, שנילושת זה פת, זה המוץ. ואם אתה תדפוק בבית של רבנו חננאל, מה זה פת? אז הוא יגיד לך, מה שנקסס, מה שתשמע,
בקיצור, זה מספק. כל יש לנו שיטות. מספק, לא יודעים, אז מה עושים מספק? מברכים מזונות. חבר'ה, יש דברים שאין לנו עליהם ספק שהם מזונות. מה הם? מוצר שהוא גם מה? נקסס. גם שהוא ממולא. גם ממולא וגם נילוס. אני אתן לכם דוגמה. בקלאווה. אותי, בקלאווה הוא גם מה? הוא גם נקסס. שומעים את הוא גם נילוש. הרבה. הוא גם נילוש וגם מה? וגם מה יש לבקלאווה? והוא גם ממולא. חבר'ה, גם קבוקי. זה גם כן ודאי מזונות. למה? כן, גם בקבוק. גם ופלים. זה גם ממולא, גם נילוש, וגם נקסס. בסדר? גם, כן. חבר'ה, זה דברים שהם ודאי מזונות. אבל, רוגלח. חבר'ה, רוגלח. זה ודאי מזונות או לא? ודאי מזונות. רוגלח. חבר'ה, זה ודאי מזונות. חבר'ה, עוגת טורט, עוגת פחושה, עוגת, כן? ספוג, עוגת ספוג. בסדר? חבר'ה, יפה מאוד, זה נילוש. מכירים את ה... חגי, אתה מכיר את העוגה? זה סופלה, אותו דבר. זה נילוש, אבל זה לא נקסס, אתה לא שומע... לא שומעים, זה לא ביסלי. זה לא קרנצ'י. בסדר? חבר'ה, כל הדברים הללו... שהם לא ודאי מזונות, זה מה שאמר פה מקודם שלב, נכנסנו לבית הספק. כי אם, למה נכנסנו לבית הספק רבותיי? בואו נעשה חישוב, זה מאוד פשוט. אמרנו שאנחנו נמצאים עכשיו בתוך הסעודה. ועל מה אתה צריך לברך מזונות? יפה, מה ש... רגע, רגע, רגע. שלוש דעות מה זה פאטה בבי קיסני. אבל לפי שיטת הרמב״ם, אם, כן, אם נגיד שזה נילוש, ממולא, רוגלח, זה מזונות או המוצי? גבל, אבל ברכתי כבר המוצי. איך אתה מברך? יבוא הרמב״ם, ידפוק לך בראש? יגיד לך, רבילי, מה, אתה הסתגעת? אתה עכשיו מברך בסעודה, אתה לא יודע שאני פסקתי שזה המוצי? אז מה אתה תשלוף לו? ג'וקר, שולחן ארוך. יש לי ג'וקר, מה שולחן ארוך? הוא פסק אותך מספק, השולחן ארוך הסתפק, מבט, טוב, מספק אנחנו נגיד. אותו דבר מה נגיד? רבנו חננאל. מה אומר רבנו חננאל? מה זה? מה ההגדרה? נקסס. נקסס. אז אתה אוכל עכשיו איזה קבוק, או טוב, ופלים זה משהו אחר, וזה, אתה אוכל משהו שיש לו מה? קרנצ'יות כזאת, כן? אתה אוכל עכשיו זה קרנצ'יות, מה אתה רוצה? אתה אומר, טוב, מברך או לא מברך? אני אברך. רגע, צורק לך רבנו חנן, מה אתה ברך? נפטרת במה? נפטרת באמוצי. בקיצור, הבנתם רבותיי למה נכנסנו לספק? מובן או לא מובן? חבר'ה, נפל לאסימון או לא נפל? בסדר? הבנתם באיזה דברים? עוד פעם, בואו נעשה סדר. דברים שוודאי מזונות, אז זה יכול להיות פת? לא, אז אין בעיה. אין בעיה לקחת בקלאווה בסעודה ומה לעשות? לברך. למה? כי זה ודאי מה? מזונות וודאי זה לקינוח. סבבה. בסדר? אין בעיה לקחת ופל ומה לעשות? כי אין צד שוופל הוא פת. ופל הוא לא פת. גם אמרנו שהוא דק מאוד מאוד. אז ודאי שהוא לא פת. אין פה שום מה? שום בעיה. חבר'ה, כל הדברים הללו... אני מדבר איתכם על דברים שהם יכול להיות שהם מה? פת. שהם פתים. דברים שיכול להיות שהם פתים כמו פת הבא בקיסנין. נברך או לא נברך? מה אתם אומרים? נברך או לא נברך? דברים שהם פת. למשל, אני אתן דוגמה. אם אנחנו מדברים על מזונות, שזה הכל מזונות, מברכים או לא מברכים? אני לוקח עכשיו בקלאווה בתוך הסעודה. מברכים או לא מברכים? אם זה לקינוח מברך, מצוין. אם זה דברים שהם דרגה 2-3. סבא. מברך או לא מברך? למה? סבא, לא מברך. 2-3, מברך או לא מברך, רבותיי? זה לא מברך. זה מברך, זה לא נקרא לחם. זה הנקודה, לא? זה לא לחם. מה, מאיפה הספק התחיל?
רק בפת הבאה בכיסני, מה שיכול להיות פת, אבל משהו לא פת, אין פה שום בעיה. חבר'ה, מה אנחנו עושים עם כל הדברים שאנשים אוהבים לאכול? רוגלחים, סופלים, עניינים, טורטים, כל הדברים האלה. נאכל, אם אתה תבוא ותגיד לי מה, אני מברך, חביבי, אולי זה לחם. אז מה תבוא ותגיד לי? אני לא מברך? רגע, אולי זה מזונות, אתה צריך לברך. זה לקינוח. אתה מסובך. יפה מאוד. אז בואו נראה מה אומר לנו מרן הרב עובדיה יוסף. תהפכו את הדף. אומר הרב עובדיה, לא, זה בדיוק מה שאני מסביר לך. גם אם זה קינוח, אולי זה פת. ואם זה פת, אתה לא צריך לברך. הבנת את התסבוכת? חבר'ה, הבנתם למה זה את התסבוכת או לא? בלגן גדול. בטח זה בלגן גדול. לכן אומר לך הרב עובדיה, תקשיב טוב, הוא ברכה, תראו במקור 8, מה אומר הרב עובדיה? הוא ברכה ראשונה, אין לברך חלוקה בתוך הסעודה. סליחה הרב עובדיה, זה קינוח! למה אני לא מברך? הוא אומר לך, רק אם זה כסנין לכולי עלמא. מתי לפי הרב עובדיה תברך על עוגות בסעודה? רק אם זה לא, רק אם זה ודאי מה? כסנין. רק אם זה ודאי, כל השלוש. רק אם זה בקלאווה, רק אם זה קבוק, רק אם זה ופלים, אז אתה יכול מה לעשות? לשבת בתוך הסעודה, להגיד אני לוקח ופל, שתבח הבורא, אין פה חשש שזה פת, כי זה ודאי מזונות. שתבח הבורא, אני מברך. למה? כי אני לוקח את זה לקינוח. כמו שכתב הבן איש חי, דבסנם כיסים שאנו מברכים עליהם בורא מזונות, שמעתם חבר'ה? זה רק מצד הספק. אבל אם אתה לוקח חגי רוגלך, אתה, הוא נראה לך מזונותי, כזה נחמד. אבל מה צועק לך הרמב״ם? הלו, לדעתי זה המוצי. נכון שהשולחן ערוך פסק את זה מספק, אבל מה אומר לך הרמב״ם? זה המוצי. אז אם זה המוצי, היית צריך לברך? אם זה מוטי, היית צריך לברך? לא. לא. ולכן מה אומר לנו הרב עובדיה? כמו שכתב מרן, ואם כן ברכת המוצי פה תרתם, כלומר שכתב בשער זה, שאף בסתם כסנים יש לברך. לכן ידידי היקרים, לפי הרב עובדיה, אדם אכל ביסלי, מברך מזונות או לא מברך מזונות? רבותיי, אדם אוכל ביסלי בתוך הסעודה. לפי הרב עובדיה. אני עכשיו אוכל ביסלי, בואו נחזור. למה לא מברך? יפה, אין לו תואר פת, לא פת הבא בכיסנין, תברך. נפלא, אין שום בעיה. אבל חבר'ה, אם זה מוצר שהוא לא ודאי מזונות, כמו מה, רוגלך, לפי הרב עובדיה מברך או לא? מה יגיד לך הרב עובדיה? אבל זה בספק פותרתה. כי זה ספק פת, ספק מה? מזונות. אז לא מברך. לכן אומר הרב עובדיה, ספק ברכות להקל. נסכם שכולנו נבין מה הפסיקה של הרב עובדיה. לפי הרב עובדיה, אתה נמצא עכשיו בסעודה. ואתה רוצה לאכול משהו מזונות. לפי הרב עובדיה, ידידי היקרים, מברך או לא מברך? אם זה פת הבא בכיסני... לכל הדעות, לכל הדעות, כן. רבותיי, אם, מתי לפי הרב עובדיה מברך? מי רוצה להגיד לי? פת הבא בכיסני, מזונות ודאי. רק דבר שהוא מזונות ודאי. מה זה דבר שהוא מזונות ודאי? פת הבא בכיסני לכל הדעות. תנו לי דוגמאות. קבוקים, נילוש, נקסס וקרה. יפה, קבוקים בקלבה. לפי הרב עובדיה מברך או לא מברך? כי זה ודאי לא פת. זה מזונות. אם אני אוכל ביסלי, סוף הסעודה, מביאים ביסלי. לפי הרב עובדיה מברך או לא מברך? לא מברך. מה זה? לא מברך, זה כבר דעקל. ביסלי? ביסלי ממולה. טוב, זה כבר שאלה אחרת. וקיצור, רבותיי. אנחנו אומרים שכל המזונות אם לפי הרב עובדיה, אם אני אוכל רוגלך, מברך או לא מברך? מה הדין חגי ברוגלך לפי הרב עובדיה? למה לא מברך? סבל, יפה מאוד, ספק ברכות להקל. או, היית חושב שזה קינוח?
אבל אולי נפטרת בברכת המוציא, זה אולי פת. אתה שומע את המילה? פת הבא בכסנין, זה אולי פת. נכון שפת הבא בכסנין אנחנו מברכים מזונות, אומר הרב עובדיה, מספק אתה מברך מזונות, אבל לפי שיטת הרמב״ם, רוגלך זה פת, זה המוציא. אז אולי מהספק הזה אומר לך הרב עובדיה, אל תברך. לא תמצאו בנים של הרב עובדיה שאוכלים רוגלך בסעודה ומברכים. לא תמצאו כזה דבר. כולם סוברים שרוגלך לא מברך. רגע, נגיע, מה אני עושה? לא, אלא אם כן, זה ודאי מזונות, זה ודאי לא פת הבא בכיסני. בסדר? עכשיו רבותיי. שלושת ההגדרות לפת הבא בכיסני זה נקסס, ממולא ונילוש. ממולא, נילוש ונקסס. אבל יש לך שתי דוגמאות לעוגה שאתה מברך, עוגה שאתה מברך? כן, עוגה, עוגה פחושה. אתה יודע מה זה עוגה? עוגה צפוג. עוגה צפוג, מכירים? עוגה צפוג. בסדר? כמו שלא עושה, מהשוקולד, בסדר? מה אתה מברך עליו סתם לא בסעודה? מזונות, אלא אם כן אתה בפסח. פסח זה כבר עופרת יעקב, זה משהו. בסדר? אבל אם אתה לא בפסח זה מזונות. עכשיו אתה אוכל את עוגת הבית שלא עושה, עוגת שמרים, סבבה? שלא עושה, אתה אוכל. מברך לפי הרב עובדיה או לא? למה אתה לא, אתה צודק, למה? מי רוצה להסביר לי, למה הסברה? אבא זה נילוש. אומר לך הרב עובדיה, מה שפסקנו זה מספק, אנחנו לא באמת יודעים אם זה פת או המוצי. לכן מה? מה הכלל הבסיסי? ספק, ברכות להקל. אז רוב הדברים המזונותיים לפי הרב עובדיה, למרות שזה קינוח, אתה לא מברך. ואם אני לוקח פרי בסוף הסעודה, מברך או לא מברך? מברך. למה אתה מברך? כי זה לקינוח. או, זה שמעתי הרבה פעמים את הרב אברהם יוסף. תשמעו את הרב אברהם יוסף, מה הוא אומר, שואלים אותו על עוגות וזה? הוא אומר, אחרי הסעודה, אחרי הסעודה. אבל הוא אומר, כן, אבל משפחה לוחצת. אחרי הסעודה. איזה משפחה לוחצת, יש הלכה. אתה רוצה להיכנס לבית הספק? אל תיכנס. כן, אבל אנחנו מכירים משפחה לוחצת. כן? ומה תעשה? אז אמר לו הרב אברהם יוסף, טוב, נו, משפחה לוחצת, ספק ברכות להקל, אל תברכו. לפי הרב עובדיה לא מברך. מה זה? עוגה שאני כן מברך, זה רק עוגה שהיא ודאי פת הבא בכיסני לכל הדעות, בקלאווה, ופלין, קבוקים, זה גם נילוש, זה גם נקסס וגם ממולא. לא, רק עוגה שיש בה את כל שלושת התנאים. אין שלושת התנאים, לפי הרב עובדיה אתה לא מברך. מה זה? נילוש, הכוונה היא שזה מתקתק, כי שמו שם מי פירות, חלב, שמן, מרגרינה, כל המרים בישים. מה זה? נילוש, נקסס וממולא. חבר'ה, שיטת הרב עובדיה ברורה? כן. סגור? אבל אני חושבת שם המפקד, זה מפל אותי. מה זה? לא יכול פשוט לעשות את האם במוצים, לא לפתור את זה. יפה מאוד. בא שלב ואומר לנו, אבל אנחנו לא רוצים להיכנס לספק. כמו שאמר הרב אברהם יוסף, מה הוא אמר בשידור? מה הוא אמר? תעשו מה? אחר כך. לכן הבאתי לפניכם חמש או שש פתרונות אפשריים, רבותיי. מה לעשות כשיש עוגה בתוך הסעודה לקינוח? אני לא אומר שחובה, אפשר לעשות... אפשר להשפיעות, הרב. בדיוק, אפשר מספיק לעשות את אחד מהם, ואז נכנסת לבית הספק. לא עשית בית הספק, מה הדין לפי הרב עובדיה? לא מברך. מי? ספק. בסדר? אז בואו רק ניתן את הפתרונות, ואז זה. כי אתם מכירים את הגישה שלי בהלכה, אני, הגישה שלי בהלכה, לכתחילה, בטח אם זה בקלות אפשר לצאת מהספק, אז למה להיכנס לספקות? זה לא מסובך. כמו שתראו עכשיו עוד שנייה, הפתרונות הם בקטנה, רק צריך מה לעשות? תודה. להכיר את ההלכה, פשוט מאוד. אז בואו, כן? עכשיו אתה אוכל עוגה לקינוח. מה תעשה? אחד מהפתרונות. פתרון הראשון, רבותיי, לקחת קצת תוגה, נמצא לפניכם בדף, לקחת קצת תוגה, לברך מזונות לפני הנטילה, ולכוון להוציא את מה ש... בסעודה. מה אתה מכוון? אם זה מזונות, פתרתי, ואם זה המוצי, פתרתי. הכל סבבה. אכלתי ביס לפני, זה לא טוב לשבת, כי בשבת אסור לאכול לפני קידוש. כן? אבל אני אומר, אם זה עכשיו אתה בא... מברך מזונות ומכוון שמה?
אם זה מזונות, ברכתי עכשיו. אם זה המוצי, ברכתי בהמוצי. אז פה הרב משש הרב עובדיה, אם זה מותר, אם זה ברכה שנצריכה, אל תכניס אותי לשם. טוב, אולי לצורך שבת אפשר, אבל יום חול אי אפשר. בקיצור, זה עוד סיפור. בסדר? בואו חבר'ה נתמקד פה. פתט נוסף שמופיע גם במשנה ברורה וגם בכף החיים. מה אומרים במשנה ברורה וכף החיים? וככה, זה מה שאני נוהג לעשות, בטח במקומות הזה, או שאני יודע שאשתי הכינה עוגה ורוצים להביא אותה בסוף הסעודה וכו'. יכוון באמוצי לפתור את כל המזונות שיוכל. אני כבר יודע באמוצי שמה אני עושה? אתה לא צריך להגיד לשם ייחוד קודשא בריך וזה וכו'. אתה לא צריך לזה, אתה פשוט מכוון בראש. שמה? אני פותר את כל המזונות. איזה מזונות אתה פותר? אתה יכול לפתור רק רוגלך או ביסקוויטי. אבל ופלים או ביסלי או מופלטה שזה דק מאוד מאוד, אתה לא יכול לפתור אמוצי כי זה לעולם לא אמוצי. דק מאוד מאוד, רבותיי, הדרגה האחרונה, ופלים, יש לזה תואר לחם? זה יכול להיות, אז את זה אי אפשר מה לעשות, לפתור באמוצי. או, אתם רואים, מה זה? או, השאלה עם ביסקוויטים, באמת מה... לא, אני אמרתי, רוגלך או ביסקוויטים, אתה יכוון לפתור, כי אני חושב שזה דרגה 2. אבל יש פה חבר'ה שאמרו שזה מה? שזה לא דרגה 2. טוב, ביסקוויטים, עזוב אותו. אני לא יודע, אני צריך לראות בפנים, אולי נוציא את הסרגל. בקיצור, אבל מה אנחנו אומרים? אומר החי אדם שהמוצי פותר רק דברים שאם תקבע עליו סעודה, המוצי, אבל דברים שהם לא שייכים לקביעות סעודה, אי אפשר לפתור. אתה לא יכול לפתור את הוופלים בברכת המוצי, למה? כי אין קשר בין ופל להמוצי. אתה לא יכול לפתור את מה? תנו לי דוגמה נוספת, דק מאוד מאוד, נו. הספקנו לזה? מופלטה פקס. אתה לא יכול לפתור, נכון? למה אתה לא יכול לפתור? כי זה דק. אתה לא יכול לפתור את הסיגר במוצי. כי אין שום קשר. המוצי זה פת, והדף של הסיגר הוא לעולם לא יהיה פת. את זה אי אפשר לפתור. יש פטנט שלישי שמופיע באור לציון בדיוק הפוך. מכוון שלא לפתור. אני מכוון עכשיו שלא לפתור, ככה אני אצטרך מה לעשות. הרב עובדיה מתנגד לפטנט הזה, אבל אין לנו זמן עכשיו להסביר. בסדר? מכוון שלא לפתור, ולכן מה? לכן אתה לא פותר. מה אמר? או, עוד פטנט בארבע. לקחת דברים שהם ודאי מזונות, כמו למשל ביסלי. למה ביסלי ודאי מזונות? למה קבוקים ודאי מזונות? מה זה? זה לא לכולם, אבל אין לזה תואר לחם. בואו ניקח את הדוגמה של קבוקים, סבבה? קבוקים, זה ודאי מזונות? בסדר? קבוק זה ודאי מזונות, למה? זה גם נקסס, גם נילוש, וגם מה? וגם ממולא. הכנסת בפנים. לכן זה ודאי מזונות, לכוון עליהם, ולברך מה? מזונות, ולכוון לפתור את מה שאתה רוצה. הבן ישחי נותן פטנט אחר. הבן ישחי אומר לנו, תברך שהכל על שוקולד ופותר את העוגה. מה קשה על הפטנט הזה רבותיי? תברך שהכל על שוקולד ופותר את העוגה. איך שהכל פותר מה? שהכל פותר הכל רק בדיעת. לא, אומר הבן ישחי. כאן אתה עושה את זה כדי להסתלק מן הספק. להסתלק מן הספק זה לא ברכה שאינה. סליחה, איזה ספק יש לי? האם צריך לברך על ההוגה או לא צריך לברך? מה תעשה? תברך שהכל. זה הבייניש, מה זה? זה הבייניש חי. בייניש חי. זה הכיוון. אבל אני רוצה לתת לכם את הפתרון הכי הזוי ששמעתם בחייכם. וזה הפתרון של רבי עקיבא איגר. זכר צדיק וקדוש לברכה. הוא אומר, חבר'ה, תחזיקו חזק. חגי, מה שאתה הולך עכשיו לשמוע, את הפתרון עכשיו? לא, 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 אתה מתנדד, זה מצב מסוכן, אני אומר לך, זה מצב מסוכן. תקשיב טוב מה אומר רבי עקיבא איגר. אתה תשמע ברכה מהבן אדם, הוא הולך לכיוון אחד, אתה הולך לכיוון אחר. נגיד, אתה שומע בן אדם עכשיו, אתה באמצע סעודה, אתה שומע בן אדם עכשיו שהולך מה לעשות? לברך, נגיד, על נטילת ידיים, לברך איזה ברכה כלשהי. לברך על משהו שהכל, סבבה? בן אדם על ידך לברך שהכל. אתה אומר לו, תכוון לפתור להוציא אותי. הוא אומר מה?
ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם. הוא אומר את זה. הוא הולך לכיוון שהכל. אני הולך לכיוון מה? אני אומר בורא מיני מזונות. זהו. יצא חינו של רבי עקיבא אגר. למה? הרי מה כל הבעיה שלנו? שאתה אומר את שם השם, אתה אומר בלגני. לא, אני לא אומר את שם השם. אני אומר שומע כעונה, אני שומע, אני אומר לו תכוון להוציא אותי. הוא הולך לאוטוסטרדת שהכל, כשהוא מגיע לאזור השהכל, אני כבר מכין בפה את המה. אתה בורא מיני מזונות. זהו. איזה פתרון של רבי עקיבא איגר, לא יאומן, זה משהו בלתי נתפס. זה פתרון, אמרתי לכם שזה מסוכן. בקיצור, מה שהחבר'ה אנחנו מסכמים, ועם זה אנחנו סוגרים את השיעור. אנחנו אומרים חבר'ה שיש לנו חלוקה לשלושה חלקים. חבר'ה שנצא בלי בלבול, חס וחלילה. דק, דק מאוד, דק מאוד מאוד. דק זה המוצי, המוצי קלאסי. מה זה דק? תנו לי דוגמאות, מה זה דק? פיתה. פיתה, לחמניה. תנו לי דוגמה שלב שתיים, תקראו לזה שלב א', שלב ב', שלב ג', לא משנה. שלב שני זה דק מאוד, תנו לי דוגמה. יפה, לחוך, מה עוד? לחוך לא פקס. טורטיה, יפה. מופלטה שהיא לא פקסית, יפה. לא, סיגר זה דק מאוד מאוד, כי הבצק שלו ממש מה? מזערי, אפשר פקסס אותו ככה, דק דק ממש. לכן רבותיי, מה? זה דק מאוד מאוד, דק מאוד מאוד, לעולם אי אפשר לקבוע על זה סעודה. זה היה החלק הקל, אחרי זה הגענו לחלק היותר מורכב, איתו אנחנו מסיימים. מה אמרנו ידידיי היקרים? לגבי עוגה, יש בגדול שני סוגי דברים. אומר לך הרב עובדיה, כשאתה נמצא עכשיו בסעודה ואתה רוצה לקינוח, לכאורה היית צריך לברך מזונות. אומר הרב עובדיה, אל תברך מזונות, אלא במקרה שמה? שאתה אוכל פה דבר שהוא ודאי מזונות, כמו ופלים, כמו בקלאווה, כמו קבוקים וכו'. שאר הדברים לפי הרב עובדיה, ספק ברכות להקל. אבל אנחנו אומרים, למה להיכנס לספק? ונתנו פה שש פתרונות, מה עושים עם דברים שהם מה? דברים שהם מזונות, והם בדרגה, והם בדרגה שתיים, לא בדרגה הכי הכי נמוכה, כי דברים שהם בדרגה הכי הכי נמוכה, אין קשר להם לפת. אז מה הפתרונות? אני אישית אמרתי לכם, מה שאני עושה זה גם ביאור הלכה, זה גם כף החיים, פטן שתיים. אני כשאני עושה מזונות, ואני יודע שהולך להגיע מה? הולך להגיע, שאני עושה המוציא סליחה, ואני יודע שהולך להגיע מזונות וכו', אני מכוון באמוצי לפתור את מה? מזונות. לפתור את המזונות שבסעודה, אבל כל אחד רשאי לבחור לו מהפתרונות שהצגנו פה, מה שמתאים לו, ואני חושב שברגע שהבן אדם, חבר'ה, ההלכות האלה, זה נשמע מורכב, זה נשמע מסובך, אם הבן אדם מתרגל, והוא מבין את היסודות שאמרנו, הוא מתרגל עכשיו סעודת שבת, הבא עליו לטובה, הוא אומר לעצמו, או שאני אוכל אחרי הסעודה, כמו שאומר הרב אברהם יוסף, או שהוא עושה את הפתרון באמוצי, הוא לא מסתבך, והכל בא על מקומו בשלום. ערב טוב. חזק וברוך תהיה. חזק וברוך תהיה לה ש... מה זה? כיסנים זה ממולא. כיסים.